שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. האייפון הנחמד סוף סוף הועיל בטובו להעביר סרטונים ארוכים בוואטסאפ. כל מי שיש לה אייפון, רגע, זוכה להיות מוגבלת בהעברת סרטונים של, אם אני לא טועה, 2.5 דקות, ועכשיו זה מעביר יותר. אז עכשיו אני אעריך במילים ואדבר. דרך אגב, קניתי ריסים מה זה יפות בשיין, חבל הזמן. היום נראה לי הדבקתי את זה בצורה שזה עשה לי, כאילו זה מדגדג לי הדבק. ממש יפות, תראו, לא ארוכות מדי. כאלה עם ווליום, הנה אתן רואות. מהמם. זהו. טוב, אז יש ביקוש לכיסוי ראש כחולים. אז הגיעו כיסוי ראש כחולים מהממים, ואני עכשיו אראה לכם אותם. מתאימים לי יום יום, וחלקן לשבת. ודבר שני, אני ממש ממש מתנצלת על כל מי שיש לה קשר פליי. קשר פליי, והיא ראתה את הסרטון שלנו, של המבצע של המשולשים, מאוחר מדי ולא הספיקה לרכוש. אז אני מציעה לכם, כל פעם שאנחנו שולחים מבצע, אנחנו שולחים את זה גם במייל. לפעמים זה נכנס לספאם, דואר זבל. אז פשוט לקחת את ההודעה של הספאם, להיכנס לספאם, לחפש שם הודעה של עודפת סטייל וגרור את זה לראשי. לכתוב שזה יהיה מועבר לראשי. ברגע שתעשו פעם אחת העברה לראשי, כל הזמן שאנחנו נשלח לכם, זה יהיה בראשי. זהו. אז זה מעולה, ואז אתם תהיו מותקנות על כל הדגמים והעיצובים והדברים החדשים שיש לנו. דבר ראשון בחנות, יש לנו שמה, איך נגיד, ארון, מדפים, שיש שם מלא דגמים ב-50, שזה דבר שלא היה אף פעם. אז אתן מזמנות, וכמובן שהכל יעלה לאתר. דבר שני, אנחנו מתחילות. טוב, אז מה שיש עליי עכשיו, זה דגם רדי עלים. תראו איזה מושלם הוא. עזבו את זה שהעלים יושבים משגע. תראו איך הם יושבים כמו אלמוג. ממש ממש כמו אלמוג. הם תפורים בצורה, בעבודת יד, בצורה שהם יוצרים כזה מראה מאוד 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 עשיר, כמו איזה פרח מאוד מאוד מיוחד, והוא גם ממש ממש גמיש. עכשיו הבד שלו הוא בד כזה טריקו שמתאים ליום יום, לשבת, לג'ינס עם חולצה לבנה, מראה כזה ג'ינס סטייליסטי, שמלות ככה יותר כמו שעכשיו אני לבשתי, יותר ספורטיבי, פחות לשבת, כי כמו שאתם רואות יש גם את המראה של הפייטים וגם הקצת כותנה הזה. מה שכן, הוא ממש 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 נוח. הנה, תראו איזה כיף. מלבישה כזאת, היא מעל הבריטון. אין צורך פשוט לגעת בזה מעבר, או שאנחנו בעצם שמות את זה גבוה, צורה כזו. אם אלה עוד לא התחלנו את הסרטון, והשעה 3, עבר 3 ו-17 שניות. תראו איזה משלם. מעבר. אוקיי, אנחנו עוברות לדגם הבא. הדגם הזה הוא דגם שברוך השם מאוד אהבתם אותו בצבע שחור, חידשנו את המלאי שלו אגב. יש אותו בחנות בצבע שחור, עכשיו זה בצבע, רגע. עשיתי לעשות את תמונה, איי איי איי, הוא גרד לי ברגל. ועכשיו הבאנו את זה בצבע כחול, אז גם זה ממש מושי. עכשיו אמרה זה באמת גם יותר כזה ספורט אלגן, מצד אחד שהבד הזה ממש ספורטיבי וממש ממש קלי ומתאים גם לחורף וגם לקל. נראה לכם. הנה הוא. תראו איך יפה, גם כשהוא גבוה הוא מהמם. אני היום לבשתי את זה ככה. שמתי כזה נפח נמוך עם הבריטון, צורה כזו, והפרח יושב כזה מגורד. מהמם, פשוט מהמם, כאילו לא קופץ, אלא הכל מאורגן בצורה יפה כזו, כמו עוגת סברינה. ואנחנו שמות את זה ככה לצד, אני מושכת, למה כי יש לנו נפח בבריטון לא גדול, צורה כזו. מושלמה. וואי, יפה, יושב יפה, זה כל כך נוח, פשוט נוח. טוב, הדגם השלישי הוא דגם קצת יותר חגיגי, הוא בעצם יותר חגיגי, והבד שלו הוא בד אחר, כי הוא קצת בשביל שהוא יותר חגיגי. זה בד ממש ממש לייקרה, כחול
המולטי זה הכחול הכהכהכה, והעיצוב שלו זה אוריקן בצבע כחול, דמוי אור, אוקיי? המראה שלו ממש ממש דמוי אור. עכשיו, המראה הזה מאוד יפה גם לצד, בצורה כזאתי. וזה נותן איזה מראה כזה, קצת כובע לוי כזה. הנה. או שבעצם אנחנו שומעות את זה פה, בצורה כזאת. הנה. מה דעתכם? עכשיו, יש לקוחות ששמות את זה אחורה. אני לא יודעת, אולי כי אני לא מכירה את זה, קצת קשה לי להתחבר, אבל תגידו לי, מעניין אותי מה אתן חושבות, אני רוצה שתכתבו לי בתגובות, מה דעתכם, כי אם זה מוצא חן בעיניכם, אנחנו נעשה כיסויים מותאמים שיהיו יפים לאחורה. זהו, אתה מבין? הם שמות את זה פשוט ככה, כאילו... ברקע זה קוקס, או... ממש, כאילו, יפה, יש לו קטע. על זה ספציפי אני רואה שיש קטע. זהו, אני ממש מקווה שנהניתם. כל הדגמים עולים 180 שקלים, הם נמצאים באתר, וכל פעם יש דגמים חדשים, אז תרשמו לאתר שתוכלו לקבל עדכון מתי עולים הדגמים החדשים. אשאיר לכם יום מקסים והמשך שבוע טוב. ביי ביי.